כמה פעמים עוד אצטרך להרוג אותך? כי אתה נורא! לא! נסיכה, סופך קרב! יסמין! כל הכבוד, ג'פר! איתי לא משחקים? אבו! הכל מתפורר לנגד עיניך, נערי! אתה תופס! אני רק מתחיל להתחמם! בוא נלחם פנים אל פנים, נחש מוגלב! אז אני נחש, אה? מיד תיבחח לראות כמה ארסי אני יכול להיות. הוא ימותה השקעת החרב בנחש. אתה אל תתערב. ג'פר ג'פר לוחם מעולל, אבל הפעם הוא נכשל! אלאדין! יסמין, החזיקי מעמד! טיפש עלוב! חשבת שתוכל לגבור על היסור האדיר בעולם? אחד אותו ג'פר, מאח אותו כמו בלי עזרת הג'יני, אתה אפס. הג'יני! הג'יני! לג'יני יש עוצמה שלעולם לא תהיה לך! מה? הוא נתן לך עוצמה והוא ייקח אותה ממך! אל, מה אתה עושה? למה אתה מסבך אותי? זו עובדה, ג'פר. אתה בסך הכל סוג ב'. אתה צודק, כוחו עולה בהרבה על שלי, אבל זה מצב זמני. הנער מטושטש, הוא סתם מקשקש, חטף כמה מכות בראש. עבד, זו משלתי השלישית, אני רוצה להיות הג'יני האדיר ביותר. בסדר, אמלא את משלתך. זו אשמתך. היקום כולו יהיה בשליטתי! לא כל כך מהר, ג'פר! לא שכחת משהו? מה? רצית להיות ג'יני? בבקשה! מה? עם כל מה שכרוך בזה! לא! לא! אני מתפלג מפה שלא! רצית עוצמה עילאית! אני לא ג'יני! אין לי מקום במנורה! במקום קטן ומחניק. אל, אתה ממש ילד גאון.